נפלא! קראו הירקות. לסיפור הזה מגיע פרס. הוא במקום הראשון. עדיין לא שמענו את כולם, אמרה המלכה ורד. לא שמענו סיפור מן היער. לי יש סיפור יער, אמר הכחלי. אך לצערי הוא אינו קואליז כמו הסיפורים ששמענו עד כה. פצח הכחלי מקורו וסיפר. לאברש יש שם נוסף. פירולה. הפירולה הקטנה גדלה ביער והיא כה ביישנית עד כי גם בחג ליל הקיץ הסתתר בין צללי היער וקשה לשכנע אותה לבוא להשתתף בחגיגה. זו הסיבה לכך שתמיד לפני חגיגת ליל הקיץ אתם שומעים את פרחי היער קוראים לה ומנסים להזמינה. פירולה, פירולה, הם קוראים. בת אברש יפהפייה, בואי איתנו. אך בת האברש מחביאה את ראשה הנחמד בפינות היער החשוכות, נסתרת מעין השמש. השנה, בערב ליל קיץ, באו חמש לינאות, פרחי התאומים ושרו לקח. צאי עינייך אל השמש בת אברש נאווה, בואי איתנו לרקוד נסיכה יפהפייה. בואי איתנו פירולה נרקוד ונחייך, בליל הקיץ ציפול הפור גם עבורך, והיא באה. אתם יודעים מה? התפרץ פתאום דרור חצוף קטן בקול צבחני. בואו ואספר לכם משהו קצת פחות מלנכולי. יש לי משהו שהמצאתי ממש עכשיו. חבריי העומדים בשער יאהבו אותו ללא ספק. והנה סיפורו. היו הייתה פעם חבורת הסבים שוטים, לבושי בלויים, זרוקים ומעופפים, שהתנהגו כמו חזירים. כולם עניים, רעשניים, עליזים, ובכלל לא טובים. הם היו שונים מאוד זה מזה. היו ביניהם הסבים גדולים, הסבים קטנים, הסבים בינוניים, כוכבית, קוץ, סביון מסוג אחד וסביון מסוג אחר, שנריד וקל זיפנית ועוד רבים אחרים. צבא הספסוף הנכון תמיד לכל תגרה ולכל מעשה של משובה. יום אחד כינסו הסבים ישיבה. המלך שנרי כיהן כיושב ראש, והגברת סרפד הזקנה הייתה מופקדת על שמירת הסדר הטוב. נמאס לנו להכר מיד עם הופעתנו, צעקו פרחי שנרי. נמאס לנו להתקצץ ולהישרף, צרחו הסרפדים. הם בקושי מניחים לנו לפרוח. קצה נפשנו בעוקרים אותנו מיד עם הגחתנו מבטן עם האדמה, צעקו כולם פה אחד. ואחר כך הם מניחים אותנו על הרמת הקומפוסט כאילו היינו זבל. אבל אתם יודעים מה? אמר המלך שנרי, אנחנו חזקים מהם. אותנו לא יפחידו חום השמש או רוחות הכפור. ככל שיענונו כן ירבה וכן יפרוץ. כלומר, לא יועיל להם דבר, אנו תמיד נחזור. אני יודעת, אמרה הכוכבית, נעשה לנו חגיגה פרטית משלנו. וכך היה. הייתה זו מסיבה רעשנית מאוד, חברותית מאוד, עם הרבה ריקודים פראים ויפים, תופים וחצוצרות. פרחי הגן שמעו ואמרו לעצמם, הנה הם שוב הספסוף הסמרטוטרים. האם אי פעם נצליח להיפטר מהם? והתשובה לא יחרה לבוא, בדמות שאגה גדולה ורועמת. לא! כאשר סיים הדרור הקטן את שירו, נשמעה שאגה אחרת. הפעם היו אלה תרועות העשבים שבשער. אך הירקות כולם התלחשו בקול רם, איזה מין סיפור הוא הביא למסיבה שלנו? אמרה אדמונית למלכה בטון ממורמר. אינך יכולה להיפטר מהספסוף הנורא הזה? ילד של דביקה זיפנית נצמד לגדר והשליך קוץ דביק על הפרחים. כמה נערות פרחים נתפסו בסמלותיהן, הגבירות השמיעו קולות נפחדים והגברת פוקסיה התעלפה. הגברת הדס צרכה משטרה! שני האבירים, האציל איריס והרוזן לבית דיצנטרה, זה שליבו שותה דם, שלפו חרבותיהם. ניסתה המלכה ורד להרגיעם,
אך קולה לא נשמע בהמולה. ואז תפס הקוץ את ילד הדביקה באורפו והרימו. הנה הפושע, קרא בקולו אהבה. האם תצווה עליי המלכה לדקור אותו באכזריות? לא, לא, אמרה המלכה ורד, זה עונש כבד מדי. אולי פשוט נגרש אותו, אמרו כמה הסבים. ורד סירפד הקשישה נדחקה מבעד לפתחים בשער, קרבה אל המלכה וקדה בה כמומיות. ברשותך עוד מעלתך, אמרה, אדאג לכך שהנער יקבל חבטות הגונות. עשיתי זאת כבר בעבר. גברת סירפד אחזה בידו של הילדון המסכן וגררה אותו משם. ועכשיו אבא ונאזין כולנו למשהו שיפייס את דעתנו וירגיע את רוחנו, אמרה המלכה ורד מנפנפת במניפה שבידיה. ייתכן ואוכל להיות כאן לעזר, אמר הצפרדע וניתר. אוכל לשיר שיר מרגיע. זהו שיר ארס רגע, מכיוון שכולו אודות מים. אך פצח הצפרדע בשירו, וליסה הבחינה כיצד נדים הפרחים בראשם ונרדמים בזה אחר זה. עוד בטרם הספיקה להגות בדבר, ולהבינו נרדמה אף היא ולא התעוררה, גם כאשר הרימה אותה סבתה ונשאה אותה לבקתה. וכך הגיעה חגיגת ליל הקיץ לסופה. אך אפשר היה עדיין להמשיך ולשמוע את הצפרדע בשירתו, זמן רב אחרי שעצם אחרון הפרחים את עיניו ונרדם, והנה שירו של הצפרדע.